הלו? שלום, אני מדבר עם דוקטור יעל, הלו? כן. שלום, פשוט אני נמצא פה באיזה תאונת דרכים קטנה של איזה כלב שנדרס פה. רציתי בבקשה לדעת איך אני יכול להביא לך אותו, מה אני עושה איתו? אמא, הלו? כן, אני איתך. מה אני עושה עם הכלב? כלב שלך שנדרס? לא, זה כלב שהיה פה בסיבוב של הפיצה, מה אני יכול לעשות איתו? הוא עלי המסכן, כל הקורקבן שלו בחוץ. הלו, את איתי? מה אני עושה איתו? מה אני עושה עם הכלב? הוא מפרפר פה הכלב. כל המעיים שלו בחוץ? כן, מסכן. אל תרים אותו, אל תרים אותו. תכניס אותו לאוטו ותבוא. איפה אתם נמצאים? תרים אותו. איפה אתה? אנחנו פה מבית שמש. בסדר. אז יש מרפאה בבית שמש יותר קרובה. איפה אני מגיע? איפה? כווני אותי מהר. מסכן. אני לא בטוחה שהם פתוחים עכשיו, אתה תראי. אם לא, אז תכניס אותו לאוטו אלינו. עליה, טוב, בסדר גמור. את יכולה לתת לי טלפון? כן. רק שנייה, תרים אותו את הרגל. ננסה להנשים אותו פה. מה המספר? אני רושם. עליה, תרים אותו, שים אותו בשקית. אני רושם, סליחה, אני איתך 02? כן? 99. לא, רגע, תרים אותו, שים אותו בתוך שקית. 02, 99. שים אותו בתוך השקית. 14. כן? 258. 256? 258. 259, תרשום 259, את חייבת. אם אתם לא יכולים לעזור, תחזור אליי ותבואו לפה, אני פה. אין בעיה, הנה רק שנייה אחת, 259, תרשום בסוף. 259, אני מחייב. יאללה, חייב, נו, מהר. הלו? 258. 257, תעשנו 257. 258. בסדר? 257, תרשום, תחייג. לא עונים לי, לא עונים לי, אבל תכניס אותו לשקית ובוא ניסע, לא עונים לי. מסכן, וואלה, הנה, ככה תרים אותו מפה. הוא מפרפר, אחי, הוא מת, זהו, חלאס, הלשון שלו בחוץ, אחי. תרים אותו, או שתעשה משהו או שתרים אותו. אני לא יכול, אחי, אני ניגל. זהו, תרשע.